כתוב במסכת אבות, פרק א', משנה י"ד. הוא היה אומר, אם אין אני לי, מי לי? וכשאני לעצמי, מה אני? ואם לא עכשיו, מתי? המשנה הזאת ידועה מאוד, אמנם הפירוש שלה פחות. אז נשתדל בעזרת השם לבאר אותה בעיקר לפי פירוש הרמב"ם. נחלק את המשנה. אם אין אני לי, מי לי? כלומר, אם אני לא מתקן את עצמי על מנת לשפר את המידות שלי, מי יעשה את זה במקומי? כבן אדם, אני בעל בחירה חופשית, ורק אני יכול לשנות את עצמי. ממשיכים, וכשאני לעצמי, מה אני? אחרי שיש לי בחירה חופשית, והחלטתי להשתפר ולתקן את המידות שלי, אני מסתכל על התוצאה הסופית, ופתאום חשך זווה. ואני אומר, מה אני? כלומר, רק לרמה הזאת הגעתי? זה רחוק מאוד מהשלמות. אבל יש לעניות דעתי גם משהו חיובי באכזבה הזאת, וזה המודעות. כי אם אני מסוגל להבין שלא הגעתי לשלמות, אז אני גם מסוגל להבין שיש לאן לשאוף, ואז אני יכול להמשיך לתקן את עצמי, וזה הצד החיובי של מה אני הזה. יש עוד רעיון מעניין שראיתי בפירוש של הרב קהתי, שהוא אומר, וכשאני לעצמי מה אני, הכוונה אם אני מרוכז רק בעצמי, ולא עושה שום דבר לסביבה, אז מה עשיתי בעצם? באיזה סוג של בן אדם אני? מה תרמתי מעצמי לתיקון העולם? שהעולם יהיה עולם יותר מתוקן, יותר טוב. והחלק השלישי, אם לא עכשיו ומתי, אם אני לא אתקן את עצמי עכשיו, זה ילך ויהיה יותר מורכב. כי במרוצת השנים ההרגלים מתחזקים, התכונות מתקבעות, ונהיה יותר ויותר קשה להשתנות. למסקנה, אם בן אדם מצליח לחיות יום יום עם המשנה הזאת, הוא יצליח לשפר את עצמו בצורה מתמדת. קודם כל, אנחנו צריכים להבין שזה בידיים שלנו, ולא לחפש תירוצים. זה החלק הראשון. אם אין אני לי, מי לי? חלק שני, שיפוט עצמי כנה, שמאפשר לדעת איפה אנחנו נמצאים, ושיש לאן לשאוף. זה כשאני לעצמי, מה אני? ולבסוף, ואם לא עכשיו ומתי, לא להירדם בשמירה, ולהשתפר בהקדם, כי הזמן לא משחק לטובתנו.